לכם וערב טוב. אנחנו כאן עם כל חדשות היום והכותרות המעניינות עד השעה 7. אמש הובחנו 3,498 נדבקים חדשים בנגיף קורונה. כמעט 400 אלף ישראלים התחסנו נגד הנגיף מאז תחילת מבצע לתת כתף. על חודו של כל, אושרו היום הגבלות הסגר השלישי. איסור הטייקאווי ייבחן מחדש בעוד שבוע. ובזמן שבארץ מחליטים לפתוח את מערכת החינוך, בבריטניה חשש גדול מהתפשטות המוטציה, שם מדווחים כי היא מדבקת בעיקר בקרב ילדים. ננסה לעשות סדר ולהבין למה כאן פותחים בכל זאת את מערכת החינוך. משטרת לוד צפתה נקמה והתרחשה לה מול העיניים היום. מתנגשים עקפו ניידות משטרה שיבטחו משפחה שנמלטה מהעיר, ירו לעברן ורצחו צעיר. תושבי לוד קוראים להילחם בקרבות בעיר. וגם זרם העלייה לישראל נמשך למרות משבר הקורונה. במהלך השנה החולפת עלו ארצה יותר מ-20 אלף עולים חדשים. אנחנו פותחים כאמור עם הדיון הסוער היום בוועדת החוקה סביב תנאי הסגר, ואומרים שלום וערב טוב לך, הלל ביטון רוזן כתבנו הפוליטי. הם התווכחו שם למעשה ממש על חודו של כל עברה החלטה על החלטות הסגר, אבל טייקאווי עדיין לא נפתח. כן, אז באמת בסופו של דבר הוועדת חוקה דנה האם להמשיך ולאשר את כלל התקנות שהממשלה למעשה אימצה לגבי הסגר, והדרמה הייתה באמת גדולה, כי להבנתנו נציגי כחול לבן לא רצו לתמוך בהטלת הסגר, ואז ימינה נכנסה לתמונה ואמרה אין בעיה, אנחנו מוכנים לתמוך, ולמעשה אם היו תומכים זה היה עובר גם לולי כחול לבן, ואז למעשה היינו רואים פה החלטה של קואליציה ישנה. אבל אז ימינה בעצם הציגה מספר דרישות, ביניהם לחסן את צוותי ההוראה וכמובן פתיחה של טייקאווי. על חיסון צוותי ההוראה כבר הגיעו להסכמה, לגבי הטייקאווי לא הסכימו, אבל לבסוף באמת כחול לבן ככה הצליחו להעביר את ההחלטה ביחד עם הליכוד והסיעות החרדיות. יתרה מכך, אנחנו יכולים להגיד על עוד איזשהו התפתחות. שר החינוך יואב גלנט, שידוע על כך שהוא עומד על רגליו האחוריות לפתוח את כלל בתי הספר בכלל הגילאים, מעלה היום ציוץ לטוויטר, ובציוץ למעשה אומר, החלטה של פקידים במשרד הבריאות, מאוד מזלזל ככה, נימה שלא אהבו לשמוע שם בכירים במשרד. החלטה של פקידים שמה? שלמעשה על הנתונים שבידינו אומרים, שבתי הספר הם לא מוקדים להתפרצות התחלואה, כן. ועל כן משיב לו פרופסור גרוטו בטוויטר, אשמח מאוד לראות את הנתונים עליהם אתה מסתמך, וחותם בסוג של הלצה סלש הקיצה, כן. פקיד ממשרד הבריאות, כאמור גרוטו ב-13 שנים האחרונות, מתעסק בבריאות הציבור. שזה אגב מעניין, כי בבריטניה הגיעו למסקנה שהילדים הכי מדבקים עם המוטציה החדשה, ואנחנו נעסוק בזה בהרחבה בהמשך. נכון מאוד, וגם חשוב להוסיף את מה שגרוטו אמר לנו היום בבוקר, שבסופו של דבר, אם היום יחסנו את כלל צוותי החינוך, יהיו חסרים מנות חיסון לאוכלוסייה הקשישה, וכמובן לאוכלוסיות בסיכון. כרגע יש 1,600,000 מנות כפולות לחיסון, שבעצם אפשר לחסן איתם 1,600,000 אזרחים. Mm-hmm. זאת לא כמות מספקת. ברגע שמכניסים מאות אלפי צוותי הוראה, יהיה חסר לאוכלוסייה הקשישה ולאנשים שבסיכון. Okay. ויתרה מכך, אם יחסנו את המורים בלבד, מבלי התלמידים, אז למעשה עדיין הילדים שחוזרים לביתם, אל ההורים שלהם, עדיין יעבו קרקע פוריה להמשך התחלואה, ולמעשה מלבד להגן על מורים בגילי ה-30, 40 ו-50 באופן פרסונלי בלבד, הדבר הזה לא באמת יבלום את התפשטות התחלואה. כן, ואנחנו יודעים שכרגע, נכון לעכשיו, הסגר צפוי להימשך שבועיים. הציבו איזשהו רף, איזשהו יעד שמספר החולים צריך לרדת מ-1,000, מספר הנדבקים צריך לרדת מ-1,000, ואז אולי ישחררו את הסגר. כן, אז הפעם באמת, לפי מה שאנחנו מבינים מהרבה שיחות, משרד הבריאות אומר, הסגר הזה הוא סגר של להיות או לחדול. זה צריך להיות הסגר האחרון. אם בסופו של דבר עכשיו יהיו לחצים ונפתח את המשק מוקדם ולא נצא מהסגר כפי שצריך, לא עשינו שום דבר ונצטרך עוד סגר לפני חג הפסח. וכל זה שאנחנו בעצם מקום ראשון בחיסונים, חשוב לציין, היום מדינת ישראל, יום שני ברציפות, מקום ראשון עקפה את בחריין, כן. בקצב התחסנות הציבור. אז באמת על הדברים האלה, כמו שאת אומרת, יש איזושהי ראייה הפעם גם להישמע להנחיות וגם אפילו אולי להדק את הסגר. לגבי טייקאווי במסעדות, אנחנו כרגע מבינים שיש איזושהי בעיה בניסוח ההנחיות, איזושהי פרצה חוקית שכרגע לשוטרי משטרת ישראל קשה לאכוף,
ובאמת בתי עסקים עדיין בקונסטלציה כזו או אחרת עושים גם טייק אווי, לפי מה שאנחנו מבינים פה ממספר עסקים, וגם מי שלא, בסופו של דבר, ההנחיות כן מאפשרות לעשות כן. 7 מטרים מבית העסק, ולמעשה אי אפשר באמת לאכוף את הדבר כן, הזה. כן, ואולי עוד עניין איתך עלה, כמו שאמרת, ישראל מובילה בחיסונים לנפש בעולם, ולמרות שהתחסנו כבר יותר מ-400 אלף ישראלים, ועדת הבחירות התחילה לחשוב איך ייראו כאן הבחירות למעשה במרץ, בצל הקורונה, לאור הקורונה, איך ייראו כאן הבחירות. כן, אז היום באמת מנכלית ועדת הבחירות, אורלי עדס למעשה, מעבירה תדרוך עיתונאים, ובו היא באמת מספרת, על איזשהו שוני וקושי מאוד גדול שתהיה לוועדת הבחירות בבחירות לכנסת ה-24. בין היתר יהיו 9 סוגי קלפיות שונים. ביניהם קלפי במתחמי בדק וסע, מישהו, כמו שאנחנו רואים כרגע בתמונה, מישהו חולה מאומת או מבודד ב10 ימים האחרונים שלפני הבחירות, יוכל להגיע ולהצביע בדרך הזאת. כחצי מיליון צפי לכחצי מיליון מעטפות כפולות, שזה פי 2 ממה שהיה עד כה. והכפלת מספר העובדים בכל קלפי וקלפי יהיה נאמן קורונה. מקומות, מבנים שבהם יש יותר מ7 קלפיות יפצלו אותם. וכן בכל קלפי לא יעלה סך המצביעים על 650. באמת תערכות חסרת תקדים, ועוד נדבך שחשוב לציין שאנחנו מדברים עליו כאן הרבה מאוד אצלנו בערוץ, שמדובר על 3 ימים לפני ערב חג הפסח, שבעצם מסגירת הקלפיות, 48 שעות באמת, לבדוק שכל הבחירות התקיימו כמתוכנן, מדובר על ספירת קולות לתוך חול המועד, שלדברים הללו, אורלי עדס עדיין אומרת, אין לנו את המענה, אנחנו כרגע נעדכן, וכמובן שנדווח לכם. כן, מבצע לוגיסטי לא פשוט, אלה ביטון רוזן, תודה רבה. בבקשה. ובזמן שבארץ החליטו לפתוח את מערכת החינוך, בבריטניה חשש גדול מהתפשטות המוטציה, שם מדווחים כלי התקשורת כי היא מדבקת בעיקר בקרב ילדים. מצטרף אלינו מאיר רובין, מנכ"ל פורום קהלת ומזכיר קבינט הקורונה האזרחי. שלום, ערב טוב. ערב טוב. בבריטניה קוראים לסגור את מערכת החינוך, וכאן פותחים אותה, כאילו כלום. בבריטניה מערכת החינוך סגורה כי אם עכשיו בחופשת קריסמס, היא הייתה אמורה להיפתח ברביעי בינואר, דחו כבר את הפתיחה שלה ל-11 בינואר בצורה מדורגת, והיום אמור להיות דיון האם לדחות עוד לכיוון ה-18 בינואר. והסיבה לזה היא שהווריאנט לונדון או מוטציית לונדון, היא מתפשטת בערך 50% יותר מהנגיף הרגיל, זה המון, ויש סיבה להאמין שהיא מתפשטת יותר מהר בעיקר אצל צעירים. וזה דבר מדהיג מאוד, דווקא בשביל מדינת ישראל. במדינת ישראל בערך 1/3 מהאוכלוסייה היא מתחת לגיל 16, וזו בדיוק גם הקבוצה שבשבילה אין לנו חיסון מאושר עדיין בעולם. זאת אומרת, לא משנה מה נעשה, אם וריאנט לונדון יתחיל להתפשט בארץ, אנחנו לא נוכל לחסן מפניו את הילדים כי אין חיסון, והוא ידביק אותם בקצב הרבה יותר מהיר, ואז בעצם כולם חשופים לילדים, כולנו נהיה חשופים לזה. זה ממש מטריד, וזה אולי מטריד יותר כשאומר היום שר החינוך גלנט, ואפילו מצייץ בטוויטר, פעם אחר פעם הוכח שבתי הספר אינם מקדמי תחלואה, כך הוא כותב. אז מה יש לך לומר לו? השר גלנט נשען על עמדה מקצועית שקיימת בעולם. יש הרבה מאוד חוקרים מציניים שטוענים שילדים נדבקים ומדבקים פחות מאחרים. העניין הוא שההקשר הוא גם חשוב. קודם כל הם מדברים על הנגיף הישן, הרגיל, שאנחנו מכירים כבר כמעט 10 חודשים. והנגיף הזה, באמת אפשר לנהל סיכונים בנסיבות מסוימות, באזורים ירוקים, בלי הדבקה משמעותית בקהילה, אפשר לפתוח מערכת החינוך בצורה בטוחה. אנחנו לא עושים את זה. זאת אומרת, אם החוקרים אומרים שאפשר לפתוח את מערכת החינוך במקומות, באזורים ירוקים, לכיתות מסוימות, בתנאים מסוימים, אז פשוט אומרים, אז אפשר לפתוח ופותחים הכל בכל הארץ, בכל מקום כמעט. כן. זה דבר ראשון. ודבר שני, כל ניהול הסיכונים הזה מבוסס על הנגיף הישן. החדש מדבק 50% יותר, הוא מדבק בעיקר אצל ילדים. הקבוצה שנדבקת עכשיו הכי מהר בבריטניה, זה תלמידים של כיתות ז' עד י' א', וכולם שם נדבקים מאוד מהר, אז להידבק שם הכי מהר זה ממש אלוף אולימפי עולמי. ובנתונים האלו, לקחת את הסיכון עכשיו, לפתוח את מערכת החינוך, אפילו אני מדבר על ימים בודדים, לפני שאנחנו מבינים ממה יש לנו עסק, עד כמה הווריאנט לונדון נפוץ בארץ, זה הימור ענק. יש אחוזים שלמים שרק בגלל זה שאנחנו מחכים עכשיו ולא משאירים את הפעלת מערכת החינוך, בעצם כל החיסונים לא יעזרו לנו להגיע לחסינות עדר, לפני שיהיה חיסון גם בשביל הילדים. כן, אתה שולח את הילדים שלך לבית הספר?
לא, אני, הילדים שלי בבית מתחילת המגפה, בהתחלה כי לא ידענו מה הקורונה עושה לילדים, ועכשיו בגלל שאנחנו כן יודעים מה היא עושה לילדים, אבל זה לא קשור. העניין הוא שאנחנו רואים שגם הולנד וגרמניה, שתי מדינות שהתעקשו שהן ילחמו בשיניים ובציפוניים להשאיר את מערכת החינוך פתוחה, סגרו אותה לחמישה שבועות. הם כנראה ראו משהו שההנהגה בארץ עדיין לא רואה. וואו. וזה שהחשיפה למוטציית לונדון היא מחרידה. זה הקצב של הגידול, לדוגמה באירלנד, הקצב של הגידול באשפוז הוא חד בצורה יוצאת מן הכלל, הם עקפו בעצם את השיא של הגל הראשון. גם בבריטניה הם עכשיו באשפוזים בסיס של הגל הראשון. תשמע, מאיר, זה, אני חייבת להגיד לך, זה לא פחות ממטריד הנתונים האלו שאתה אומר לנו, ואני לא כל כך מצליחה להבין איך הדבר הזה לא הגיע לידי משרד הבריאות, למרות שראינו את פרופסור גרוטו יוצא נגד השר גלנט היום, בעניין הפתיחה של בתי הספר. מי שקרא בעיון את הדיווח ששלחה דוקטור שרון אלרועי פרייס לוועדת חוקה חוק ומשפט של הכנסת לקראת דיון ביום חמישי על הערכת מצב החירום של הקורונה, במשפט האחרון בדיווח הזה, הדוקטור פרייס אומרת, אם מוטציית לונדון תתפשט בישראל, זאת תהיה בעיה מאוד רצינית, ולמעשה המשמעות שנגזרת מזה, זה פחות או יותר שמדובר במגפה חדשה. צריך לזכור, המגפה האחרונה הגדולה שאנחנו מכירים, הייתה לפני 100 שנה, השפעת הספרדית. בגל הראשון של השפעת הספרדית, נפטרו 5,000 בריטים. הקורונה נפטרו בערך 1,000 בריטים. הגל השני הרג כבר 25,000. שזה אומר שיכול להיות שעכשיו אנחנו בעצם רק מתחילים את המגפה, וכמו שיכולנו במרץ, במאמץ קטן בשמירה על הגבולות והחלה של הנגיף שכבר נכנס לישראל, יכולנו לעצור את המגפה ולחיות כרגיל כמו טיואן, אנחנו עכשיו מפספסים בידיים את ההזדמנות הזאת, בגלל התעקשות של באמת כמה פנים במשרד החינוך, ואולי גם השר, על זה שבכל מחיר נכון לפתוח עכשיו את מערכת החינוך, זה ניהול סיכונים שבעיניי הוא גרוע מאוד, וסבתא שלי היה על זה ביטוי יפה, היא אמרה שטות שהצליחה לא הפסיקה להיות שטות. זאת אומרת, גם אם אנחנו מנהלים סיכונים נורא גרוע ברמה הלאומית, יש עשרות אחוזים שזה יעבוד, שלא יקרה אסון כתוצאה. אבל אם חצית את הכביש פעם אחת בלי להסתכל ימינה ושמאלה ולא קרה כלום, זה הגל הראשון. פעם שנייה ונשברה לך הרגל, זה הגל השני, לא אומר ששווה לנסות את זה פעם שלישית, אולי פעם תדרוס אותנו מסעית. תשמע, תחזיות מדאיגות מאוד, אבל דברים מעניינים. מאיר רובין, תודה רבה לך. תודה. תודה רבה לכם. תשאירו את הילדים בבית כמה שאתם יכולים. כן, ומההשלכות על הדור הצעיר, אנחנו עוברים להשלכות על בני גיל הזהב, אומרים שלום וערב טוב לסימה קלירס, מנהלת רווחה בדיור מוגן בית טובי העיר, כך זה נקרא? כן, בית טובי העיר. בית טובי העיר. כן. ערב טוב לך. ערב טוב. כל הזמן מדברים על כמה צריך לדאוג לבני הגיל השלישי, כמה צריך להשאיר אותם בטוחים, אבל פחות מדברים על ההשלכות הנפשיות. אז ספרי לנו קצת מה קורה אצלכם. תראה, יש השלכות בהחלט. אצלנו פחות, כי אנחנו הם עם אנשים אחרים. בבית, עם מישהו לבד, אז ההשלכות הרבה יותר קשות. כי אפילו הילד הכי טוב יבוא כל יום לאימא לשעה, יש עוד 23 שעות ליום. וכל הזמן שהיא או הוא לבד, אז זה מאוד קשה. כן. ברגע שנמצאים בדיור מוגן ויש אנשים מסביב, יש גם השלכות. בהתחלה היה מאוד קשה. היו לו אנשים באמת שהרגשנו ירידה קוגניטיבית פתאום, או מאוד שכאילו פתאום היו פחדים וזה. אבל מאוד מהר ראינו את זה ויכולנו לעזור להם. גם יש הרבה פחות פעילויות, כלומר גם אנשים שנמצאים בדיור מוגן בבתי אבות, יש הרבה פחות פעילויות חברתיות. תראה, עכשיו כבר יש, אצלנו לפחות, אנחנו עושים את זה עם כאילו מבודד המרצה או מה שיש, ואנשים יושבים במרחק עם מסכות, וחזרנו להרבה פעילות ממש רגיל כבר. בהתחלה זה באמת היה קשה, אם יש אנשים בבידוד זה מאוד קשה, אנחנו מנסים לעזור להם, אנחנו מבקרים בכל אופן, ומשתדלים שלא יגישו אתה לבד. מנסים מאוד, לא תמיד מצליחים, אבל אם לא, משתדלים מאוד. ניסיתם לדבר עם המשפחות, לתת להם איזושהי הדרכה, להסביר להם על ההשלכות, כי כל אחד חי את חייו בסופו של יום, ואנשים לא מבינים מה עובר להורים. אנחנו כל הזמן בקשר עם המשפחות, כל הזמן. גם אנחנו שולחים להם אימיילים על הנחיות חדשות ומה יש. הכל זה מתואם עם משרד הבריאות והרופאים שלנו.
שלנו, על מה אנחנו יכולים לעשות, מה לא לעשות. אנחנו כן נותנים לילדים, עכשיו יש סגר, אז לא להיכנס ממש לתוך החדרים. אנחנו משתדלים מאוד לעטוף את הדיירים שלנו, שלא ירגישו בכל ההשלכות האלו שבאמת יש, בדיום מוגן, שלא יהיה. כן, אז אנחנו באמת סוגרים שנה מאוד לא פשוטה. איזה עצות? מאוד לא פשוט. היית נותנת, כן, למי שיושב בבית, צופה בנו ומתמודד עם הבדידות הזאת? קודם כל לחשוב על כל מה שעברת בחיים. כאילו, למי שכבר זקן ועבר דברים בחיים, אז הם חזקים, יותר ממה שאנחנו חושבים. תמיד יש את כאלו שלא, אבל לנסות להתעסק בדברים טובים. כן, להיות בקשר עם הנכדים, עם המשפחה, כמה שאפשר, לחשוב על משהו חדש לעשות. אלו שיודעים איך להשתמש בזום ומחשבים, אז זה מצוין וזה ממש עוזר בימים האלו. ולאלו שלא, פשוט להרים טלפון, לא לחכות שמישהו מתקשר אלייך או אליך, תתקשרו לחברים שלא ראיתם הרבה זמן. תתקשרו לילדים, לנכדים, לאיזה בת דודה שבאמת שלא היית בקשר, תצרי קשר איתה. כן, וכמה זה חשוב. מאוד חשוב. חשוב מאוד. סימה קלירס, תודה רבה לך שהגעת אלינו. תודה. אוקיי, תודה לכם. אוקיי. אנחנו יוצאים עכשיו להפסקת פרסומות קצרה. מיד אחר כך נהיה עם נהג אגד שהותקף באלימות אתמול בחיפה. הפסקה קצרה, מיד חוזרים. חזרנו שוב מקרי אלימות באוטובוסים. נהג אוטובוס של אגד הותקף אמש בחיפה בזמן שאלה נוסעים בשכונת הדר. כך זה נראה. כן, נורא, ומיד אנחנו נהיה עם נהג אגד. מצטרף לנו עכשיו ישראל גנון, יושב ראש ארגון נהגי אוטובוסים בישראל. ערב טוב. ערב טוב. איך שוב, פעם אחר פעם, אנחנו רואים מקרים כאלו קורים? וזה ימשיך לקרות לצערנו, בגלל שהמערכת לא מגנה על נהגי האוטובוסים. משרד התחבורה תקצב את נושא המחיצות, מחיצות ההפרדה בין הנהגים לנוסעים. לצערנו, אנחנו לא רואים, גם במקרה הזה של ליליה, של הנהג שהותקף, אנחנו רואים אוטובוס ללא מחיצה. מחיצה שם ללא ספק הייתה משנה את כל האירוע. לא היה מגיע לכזה מצב. הרבה פעמים הם גם לא פותחים את הדלת הקדמית עכשיו בגלל הקורונה. לא, יש הנחיות כן לפתוח את הדלת הקדמית, היה על זה ויכוח, נכון? הנהגים רצו לשמור על הבריאות שלהם. אבל אנחנו רוצים דווקא להדגיש עוד נקודה, את כל נושא האכיפה ואת כל נושא הענישה. כן. אין הרתעה. אנחנו ממש רוצים, דורשים, ממשרד התחבורה שילחץ על המשרד לביטחון פנים, על משטרת ישראל, לתפוס את התוקפים, לא לסגור תיקים מחוסר עניין לציבור. אז בוא נאמר במקרה כזה, שהיריקה הזו בתקופה כזו של קורונה מסכנת את בריאותו של אדם, האם הוא יכול ללכת להגיש תביעה בבית המשפט? הוא יכול להגיש תלונה. הוא יכול ללכת לתלונה במשטרה? תלונה במשטרה בוודאי, אני חושב שהוא יגיש הנהג. אנחנו מכירים המון המון אירועים כאלה, זה לא אירוע בודד. אנחנו מדברים על 600 אירועים בשנה שמדווחים לנו, של אירועי אלימות פיזית ואלימות מילולית, וזה לא נגמר, וחייבים לעצור את זה. והבלבול, אנחנו נמצאים לפני ימים של סגר, ויש בלבול עצום של נושאים שעולים. הנהגים צריכים לעמוד בהנחיות, יש הנחיות, דווקא היום זה הנחיות די מבלבלות, דיברו על 50%. ואתה באמת, ישראל, אומר שיש בעיה של אכיפה והנישה. תן לי דוגמאות למקרים כאלה שקרו, שהסתיימו בלא כלום, בשום הנישה. אנחנו כמעט לא מכירים תיקים שהגיעו לבית הדין. אנחנו רואים את כל התיקים נסגרים במשטרה מחוסר עניין לציבור, מחוסר עדויות, לא כל אירוע מצולם. פה מדובר על מצלמה פרטית של הנהג, שהוא שם את זה למזלו, ואנחנו לא רואים את זה בכל פעם. אז בוא נצרף עכשיו על קו הטלפון את נהג האוטובוס המותקף, איליה בלובשטיין. אוקיי, הוא עוד לא על קו הטלפון, הוא מיד יצטרף לנו. אז אני אנצל עוד דקה להגיד גם את הבלבול של ההנחיות. יש כרגע הנחיה שיצא של 50% נוסעים. משרד התחבורה נתן הנחיות לעלות ל-75%.
תפוסת האוטובוסים. עצם ההנחיה המבלבלת והלא ברורה גורמת לעימותים בין הנהגים לבין הנוסעים. משרד התחבורה חייב לשים דגש על הקשר עם השטח, על הקשר עם הנהגים. כן, אבל כמו שאמרת, אולי הבעיה היא באמת באכיפה ובאנישה. כן, כמובן, זה הרתעה, זה לטווח ארוך. ואתה בתור יושב ראש ארגון הנהגים, אולי הגיע הזמן שתרימו דגל ותסנו... אנחנו מרימים דגל, אנחנו פונים למשטרת ישראל, יש את העניין של ההכרה מקצועית, אנחנו שמענו את משטרת ישראל, את הבעיות שיש להם בנושא הזה של המעקב אחרי תקיפה של נהגים. זה מכלול של דברים שאנחנו צריכים לפתור, שהמדינה צריכה לפתור, היא הרגולציה בכל הנושא של התחבורה הציבורית, זה ההכרה המקצועית בנהגי האוטובוסים, זה מעקב של המשטרה אחרי האירועים האלה, לברות את המגמה שיש, לבדוק את הנושאים, למה זה קורה, למה משאירים את נהגי האוטובוסים בחזית. אנחנו בעצם כרטיס הביקור של כל משרד התחבורה. אתה אגב דיברת עם הנהג הזה? שאלת מה קרה? בוודאי. קודם כל ישר התקשרתי איך שראיתי את האירוע לדרוש בשלומו. אנחנו יודעים שהאירועים האלה משאירים חותם אז על הנהגים שנפגעים. אז הנה הוא עכשיו ברשותך איתנו על קו הטלפון איליה בלובשטיין, נהג אגד. שלום, ערב טוב. שלום, ערב טוב. מספר לנו מה ראינו שם באותה התקרית. ראינו, כאילו, לא ראינו מהתחלה, אבל ראינו שבא מבקר, ואנשים שנוסעים בלי תשלום, ללא תשלום, רוצים לברוח באמצע נסיעה, משהו אני לא יכול לפתוח דלת באמצע נסיעה, אז הוא רצה שאני אפתח לו את הדלת, והתחיל לקלל אותי, והתעצבן בגלל שלא פתחתי את הדלת. כשהגעתי לתחנה הקרובה, פתחתי את הדלת, אז הוא התחיל להתקרב לדלת הקדמי. ירק לי בפנים, וחשבתי הוא יזרוק לי בקבוק בפנים, אבל הוא סך הכל שפך את הביר. כן, זו פעם ראשונה שאתה נתקל באירוע כזה, בתקיפה כזו? בתקיפה כזאת כן. היו מקרים, אבל לא הגענו למצב הזה. מה אתה מתכוון לעשות בעניין, להגיש תלונה במשטרה? אני הגשתי תלונה למשטרה וגם מגיש תלונה. איך באמת אפשר להילחם בתופעות האלו שאנחנו רואים פעם אחר פעם עם נושאים חצופים, עצבניים, שפשוט חוצים כל גבול? אנחנו יושבים, סליחה, בצלחת שכל אחד יכול לבוא אלינו לעשות משהו איתנו, מה שהוא רוצה, ולזרוק מה שהוא רוצה. הדבר היחיד, מה שאני חושב, זה לסגור נהג גרמטי כמו שבמדינות אחרות. כשעכשיו אנחנו רואים את זה בחלק מהאוטובוסים בשל הקורונה. כן, אבל זה מחיצה, זה לא מחצה אותנו. גם 50% לא מחצה אותנו. כל אחד יכול לזרוק מלמעלה משהו, מהצד, שאפשר להיכנס גם. כן, אתה יודע, אנחנו יושבים פה כאן באולפן עם ישראל גנון, יושב ראש ארגון נהגי האוטובוסים, והוא אומר שאין מספיק ענישה ואין מספיק הרתעה. אתה יודע מה עושה המשטרה במקרים כאלה שמגישים תלונה לנהג שהתפרע, לנוסע שהתפרע? מניסיון הקודם שהגשתי תלונה למשטרה, שגם קפץ אליי בן אדם, זה היה בלילה, לא עשו כלום, סגרו את התיק. עקב חוסר מה, אני לא יודע חוסר מה. אבל תגעו את התיק. וגם הנהגים מתלוננים שמשטרה לא עשה כלום. כל כך מכעיס, כל כך מכעיס. איליה בלובשטיין, תודה רבה לך על הרעיון הזה, ונקווה שהפעם המשטרה כן תביא את אותו נוסע על עונשו. תודה רבה. אנחנו גם, תודה רבה. איזה טוב. כן, אז אולי משפט שלך לסיום ישראל. הנה, אומר כאן איליה הנהג, כבר הגשתי תלונה בעבר ולא עשו שום דבר. נכון, זה בדיוק התופעה שאנחנו רואים, וזה מה שמשטרת ישראל חייבת להירתם לנושא הזה, אחרת זה ייגמר באסון, ושנהג נפגע שהוא מסיע 50 נוסעים, התוצאה עלולה להיות חמורה ביותר. כן, נקווה שבאמת הדבר הזה יבוא לכדי טיפול. ישראל גנון, תודה רבה לך שהגעת אלינו. תודה לכם. תודה. מסיבת ריקודים באתר נבי מוסה שליד יריחו גורמת לסערת רוחות ברחוב הפלסטיני ולהטלת אשמה על ביזוי המקום הקדוש של הממשלה הפלסטינית שהבטיחה להציג בקרוב את מסקנות ועדת החקירה שהקימה. שלום וערב טוב לך, ברוך ידיד. ערב טוב, איתן. שלום, כן. הדבר הזה מעורר סערה וגם מביא למעצרה של אותה הדי-ג'אית שהייתה שם במסיבה. נכון, ביום שבת נערכת מסיבת ריקודים לצלילי מוזיקה טכנו שמגישה הדי-ג'יי סמה עבדלהדי, המכונה סקייווקר, בחורה צעירה עם היסטוריה של הופעות די מושכות. באירוע הזה משתתפים בעיקר נוצרים, תושבי מזרח בעיקר מוסלמים, תושבי מזרח ירושלים, בית לחם, רמאללה. וכאשר הם מעלים את המסיבות האלו, המסיבות ההמוניות בתוך המקום הקדוש נבי מוסה כאמור, יוצאות חבורות של תושבים ממזרח ירושלים אל המקום, מפרקים את המסיבה תוך עימות קולני משום הביזוי במקום הקדוש.
אלא שהצעירים החוגגים מציגים אישורים מטעם משרד התיירות הפלסטיני, גם ממצאים שנמצאו במקום, כגון פריטי מודעות וכאלו. משרד התיירות הפלסטיני אישר כזו מסיבה, כן. בתקופה של קורונה? בדיוק. וזו הנקודה, זו אחת הסיבות למחאה, לזעם שפורץ כלפי הרשות הפלסטינית. המקום הוא בדרך כלל תחת שמירה, מה שאומר שהרשות אמורה הייתה לדעת. אביה של הדי-ג'יי אומר שלמעשה צילמו סדרה עבור ערוצים זרים, מה שמעלה את האפשרות שהרשות הפלסטינית אכן ידעה מזה. ובאמת, אתמול יום א', משרדי הרשות, הוואקף, התיירות, הבריאות, מטילים את האשמה אלו על אלו, אבל הדבר גורם לסערת רוחות ברחוב הפלסטיני, תגובות די נזעמות בדבר ריקבון מוסרי, פגיעה במקום, התשתשות הגבולות וכולי. את עיקר הזעם סופגת ממשלתו של מוחמד שטייה. צריך לומר שגם נציגי התחריר ממזרח ירושלים, האסלאם הקיצוני, גם נציגי האחים המוסלמים, מצאו פה הזדמנות טובה מאוד לנגיח את הרשות הפלסטינית, משום הפגיעה במקום הזה שממוקם בין ירושלים לבין יריחו. אבל צריך לומר שהאירוע הזה למעשה חושף תופעה שהיא ייחודית מאוד למזרח ירושלים, היא לא כל כך מוכרת לציבור בישראל. אנחנו שוחחנו היום עם כמה מהחוגים עם פעילים חברתיים במזרח ירושלים. וכדאי שנשים לב, לקראת הבחירות שהתקיימו ב-2018, הייתה נכונות רבה בקרב צעירים במזרח ירושלים להצביע בעד מועמד ישראלי לבחירות למערב העיר. אנחנו מדברים על לילות רמדאן, מין מופע פסטיבל פולקלור שנערך כמה שנים, והוא לא רואה שום הבדל בין מזרח העיר למערב העיר. אנחנו מדברים על נשים בלבוש מערבי, תספורות של גברים, עד כדי כך שהאימאמים במסגדים בירושלים, גם באל-אקצא, יוצאים נגד תופעת הבילויים, תופעת הקניונים. כן. גם כאשר רמי לוי פתח את הקניון החדש שלו באתרות, והארגונים הפלסטינים השונים קראו לאחרים, באו הנוער המזרח ירושלמי בעיקר, והצביע ברגליים. מה שמעלה את לא מעט הערכות גם של גורמי מקצוע, שכפי הנראה במזרח ירושלים ישנן מגמות שלא נראות מספיק טוב, בטח לא בעיני הזרם האסלאמי, גם לא בעיני הרשות הפלסטינית. כן, והמצב שם כרגע הולך ומחמיר, גם אנחנו רואים השתלטות של כל מיני גורמים טורקים וירדנים במזרח העיר. נכון, זה במזרח העיר. באשר לנבי מוסא, אתמול והיום נערכו במקום תפילות, הגיעו לשם חבורות של צעירים כדי לנקות את המקום. אנחנו שומעים שגם ביום שישי הקרוב יתקיימו באתר תפילות המוניות, אבל כאמור כולם ממתינים לתוצאות ועדת החקירה שהקימה הרשות הפלסטינית כדי להדוף מעליה את הביקורת. צריך לומר שגם החמאס, גם הג'אד האסלאמי קופצים על העגלה, מגנים את הרשות הפלסטינית שתחת אחריותה, למרות שהאתר ממוקם בשטח C, תחת אחריותה מתאפשרים תופעות שכאלו, ביזוי של מקומות קדושים בידי נוער פלסטיני. אגב, ניסיון לשייך את זה לנוצרים היה במהלך יום שבת. כן. בין החוגגים היו לפחות שניים, אבל אין פה שום עניין עדתי, לא נוצרי או מוסלמי, אלא פשוט זעם ציבורי על ביזיון של מקום קדוש. מעניין, מעניין מאוד. ברוך ידיד, תודה רבה לך. בבקשה. תודה. הבוקר נקמה מול עיני השוטרים, חיסול בכביש 6 אחרי הרצח בלוד. שלוש ניידות יפתחו משפחה שנמלטה מהעיר, אבל המתנגשים לא הורתעו, הם ירו בנסיעה, רצחו צעיר, פצעו אחר באורח אנוש ונמלטו. השוטרים חשבו שמדובר בתאונה, אך כמה צעקו בקשר, יורים עלינו. מצטרף אלינו עכשיו אליק דל, תושב לוד, שלום וערב טוב. שלום, ערב טוב. החיסול הזה בכביש 6 קורה היום שעות ספורות אחרי רצח נוסף בעיר, ואתם כבר סבאי קרבות, מה שנקרא. קודם כל אני רוצה להגיד דבר כזה. אני לפני חודש, אני גר בשכונת גן אביב, זו שכונה 20,000 תושבים, ולפני חודש אני תפסתי את עצמי במחשבה, אני עושה הליכה, התחלתי לעשות ספורט, ואני חושב, האם לא מסוכן לעשות פה הליכה? כי כמעט כל ערב יש יריות, ואמרתי לעצמי, המצב הולך ומדרדר. פניתי לממשלה, שלחתי את הסרטון לכמה שרים, לא היה שום תגובה. אני אחד שחי שם 25 שנה, אני רואה שהמצב הולך ומדרדר. ולצערי הרב, אנחנו מגיעים למצב
שהוא פשוט, כאילו, זה כבר... כבר נהיה עניין שבשגרה, לשמוע יריות בלילה, לראות קליעים בחלונות של בבתים, אני רואה את זה כל הזמן בטוויטר, אנשים מפרסמים, אתה יודע, כדור טועה, בתוך זגוגית של חלון, שמשפחה שלו עשתה שום דבר. אני אגיד לך איך המצב. המצב מגיע לזה שברגע שאני יוצא מהבית, מהדירה, אני כבר צריך להסתכל, אם אני יכול להמשיך, אם אני יכול ללכת, אנחנו מדברים פה על קורונה, על עזה, על לא יודע מה, ואנשים פה במרכז הארץ פוחדים לצאת מהבית. היום עשיתי הליכה, אני רואה ילדים קטנים, כל כך חמודים. האם יש להם ביטחון? איך אני יכול לגדל את הילד שלי בשכונה כזאת? וזה הולך וצריכים לבנות שם עוד, ואנשים כבר התחלו לצאת לכביש. אין, לא היה דבר כזה. אף פעם, אנשים מתורבתים, מה שיקרה, מה שאומרים להם, עושים להם. הגענו למצב, אמאות, סבתות, באים, עומדים בכביש. כי כבר, למי אני צריך? איפה המצלמה? אני יכול כרגע לפנות לראש הממשלה? כן, יכול. אוקיי. אדוני ראש הממשלה, אני רוצה לפנות אליך, ולהגיד, אולי באמת... תרד קצת אלינו, כי המצב שאנחנו חיים אין ביטחון בכלל, ואנחנו מדברים על 8 קילומטר מהארץ. ואיך איך, איך אנחנו מגיעים לזה? איך? מרכז הארץ. כאילו, אני צריך לעשות, לצאת להפגנה, אני צריך עכשיו להיות פה, כאילו, לאן הגענו? כן, כשבאמת אנחנו המצב. שומעים שהמשטרה הולכת לתגבר את העיר לוד במאות שוטרים, וגם זאת שאלה שצריכה להישאל, למה התגבור הזה קורה רק אחרי שקורה אירוע רצח, ריב חמולות, מה קורה בשאר ימות השנה, אתה מרגיש שאתם מופקרים. אני כרגע אומר דבר כזה, וטוב שאני פה ויש פה מצלמות. המצב ילך ועוד יידרדר. עכשיו, אני רוצה שזה יהיה מוקלט, אוקיי? אני כבר הגעתי עד לפה, ואני מרגיש ואני חש. אוקיי? ואת כל האזור, ויש לי חברים גם ממגזר ערבי ומכולם, כי אני גדלתי שם. המצב ילך וידרדר. ואם עכשיו לא תביאו, ממשלה לא תתעורר ולא תשים את זה לעדיפות ראשונה, אז... מה אומר לכם ראש העיר שצריך להתמודד עם זה כבר שנים? ראש העיר מבקש עזרה, זה מה שהוא אומר. ראש העיר אומר, אני לא יודע, אני מקבל איומים. ראש העיר אומר לי, תשמע, אני לא אכפת לי על עצמי, רוב הסיכויים שיעלימו אותי. זה מה שאומר ראש העיר. אני צריך לשמוע את זה מראש העיר? אני צריך ללכת בכביש ולפחד, כאילו, ללכת עם הילד שלי? אני אתמול הולך עם הילד שלי, ואני אומר, כאילו מה, בשביל זה הגעתי לארץ? כאילו, לאן הגענו? ואני אגיד לכם עוד נקודה אחת. אם את חושבת שאני מגזים, אני ממש לא מגזים. לא, אני יודעת שאתה לא מגזים, כי אני שומעת מה קורה בלוד כמידי שבוע. זה המציאות. מה היה היום? אתם מותקנים מה היה היום? בטח. זה כבר הולך ו... דיווחנו על זה. במהלך ליווי משטרתי, כלומר, ממש ירי בכביש במהלך ליווי משטרתי, סייעו למשפחה להימלט מהעיר, והירי הזה בפנים של המשטרה, מה שנקרא. זה הולך וגולש כבר מעבר ל... אולי אז יתחילו ליפול הסימונים. כאילו, מה צריך לעשות? אני לא מבין. שזה מעניין, כי רק בשבוע שעבר ראינו את המחאה של אנשי המגזר הערבי נגד האלימות, נגד הפשיעה, האלימות הגואה במגזר הערבי. גם הם יצאו למחות על אוזלת היד של המדינה בתופעה הזו. אני יכול להגיד לך... אתה חושב שמפחדים, שהמשטרה מפחדת להיכנס לאן שהיא באמת צריכה? אני יכול להגיד לך, אתמול עשינו הפגנה מאוד גדולה, ולפני שאנחנו עשינו הפגנה, עשו הפגנה ממגזר הערבי. וכשאני עברתי לראות את השלטים שלהם, היה רשום די לראות. זה אומר שגם ממגזר הערבי אין להם ביטחון, כן. הם בעצמם בגלל מתוסכלים. בגלל זה אני שואלת שאולי המשטרה נכנסת לאן שנוח לה, ולאן שהיא באמת צריכה אולי קצת חוששת. אני חושב שהמשטרה, אני לא יודע מי מנהל פה את המשטרה, אולי אלו שמנהלים את המשטרה, אני חושב שיש לנו אחלה צבא, יש לנו שבק, הכי טוב בארץ, ואני חושב שפשוט לא שמים דגש, לא מתייחסים לזה ברצינות. זה הזמן חירום, ואני ממש ממש לא מגזים, צריכים להבין את זה. זמן חירום וצריך להתעורר, אין ספק. אליק דל, מילים מאוד חזקות, תודה רבה לך שהגעת אלינו, תודה. אוקיי, תודה. אנחנו יוצאים עכשיו להפסקת פרסומות קצרה, מיד אחר כך יהיה כאן השר צחי הנגבי מהליכוד, וגם נהיה עם נתוני העלייה המדהימים של הסוכנות היהודית. הפסקה קצרה, מיד חוזרים.
חזרנו ואנחנו רוצים לחזור ולהתעדכן בעניינים הפוליטיים, ומצטרף אלינו עכשיו שר ההתיישבות, צחי הנגבי מהליכוד. שלום, ערב טוב. ערב טוב. כן, אז מה אתה חושב על מרוץ החימוש של גדעון סער למפלגה החדשה? היום מצטרף אליו ראש עיריית אילת, מאיר יצחק הלוי. תראי, אני מעדיף להתעסק עם הליכוד, לא על האחרים. אני למדתי עם אמי אמירה מאוד יפה, אתה לא נהיה יותר עשיר מעוניו של האחר. אז הם התעסקו בעצמם, אנחנו, יש לנו מנהיג, יש לנו השקפת עולם, יש לנו הישגים שרק הולכים ומתעצמים. אני מקווה שהפעם, בשונה משלוש מערכות הבחירות האחרונות, נעבור סוף סוף את הרף של ה-61 מנדטים למחנה הלאומי, ונוביל ממשלה הרמונית, מתפקדת, כן, ונחושה. ובכל זאת, השר הנגבי, אנחנו שומעים כמעט מדי יום את זאב אלקין, עד לא מזמן, איש ליכוד, אומר, חוזר ואומר, הליכוד היא לא דרכי, האנשים שנמצאים בה לא מייצגים אותי, כלומר, ממש, מה שנקרא, יורק לבאר ממנה הוא שתה, וגם חוזר ואומר, נתניהו דואג רק לעצמו, הדברים הללו לא נוגעים בך. ממש לא, ראשית זו זכותו, הוא בחר את דרכו על פי נטיות ליבו, ורוב מוחלט, הייתי אומר למעלה מ-98% מחברי הליכוד לפי כל הסקרים, ממשיכים להוביל את התנועה שלנו, כך אני מקווה, גם להיות מפלגת השלטון הבאה. זה אתגר לא פשוט, מדינת ישראל נכנסה כבר שנתיים לשיתוק, בעיקר בגלל שלא הצלחנו להגיע ל-61 מנדטים, ותמיד היה חסר לנו, איך זה נקרא, על הקסקס. והפעם אני חושב שלאור ההישגים הגדולים, גם בתחום המדיני, גם בתחום הביטחוני, ואני מקווה שבתקופת הבחירות גם נהיה כבר לאחר המשבר הכלכלי, בוודאי הבריאותי, סוף סוף נוכל ללקט כוחות, להביא לניצחון. אני חושב שרוב אזרחי ישראל רוצים לראות את הקץ לשיתוק ההדדי הזה. כן, ובכל זאת יש משהו מעניין, אתה לא מתייחס בכלל לדברים שאומר זאב אלקין ולהשתלחות שלו בליכוד. אני חושב שזו טעות, האדם זכאי לעזוב, אבל אני לא חושב שזה דבר לגיטימי ומכובד ואמין להכפיש את אותה דרך שבה צעדת כל כך הרבה שנים. זה לא נראה לי שזה מחזק את הקו הזה. הייתי יותר מבין אם הם היו מספרים על עצמם, על ניסיונם, על החזון שהם מציגים למדינת ישראל. אבל זה המשך של אותו עליבות של הרק לא ביבי, שראינו את זה אצל כחול לבן וראינו אצל יאיר לפיד. זה כאילו לנסות להיות גדולים על חשבון הכפשת ושנאת והסתה נגד האחר. לא נראה לי שזה דבר ש יסלול הרבה לבבות לכיוון הזה. אתה יודע על עוד קולות מתוך הליכוד שמתכננים לבצע כזו פרישה דרמטית? אני לא חושב שהגדרה דרמטית היא באמת בעלת אפקט או מציאות. כי כמו שאת זוכרת, גדעון סער כשהתמודד מול ראש הממשלה זכה ל-27% מהקולות, אמנם פחות ממה שהוא ציפה, אבל עדיין כמעט רבע מהקולות. אבל ראינו שכשהוא פרש, לא עזבו רבע מחברי הליכוד, או רבע מחברי הכנסת, או רבע מהשרים, או רבע מחברי מרכז הליכוד, או רבע מראשי הערים. כן, למרות שאני בטוחה שמטרידה אתכם העובדה שהוא כרגע המפלגה השנייה בגודלה על פי הסקרים. לא, ממש לא. אני חושב שהסיפור הפוליטי הוא שגדעון סער החליש את המפלגות משמאל. זאת אומרת, זה בסופו של דבר לא דבר שהוא אולי הוא חפץ בו, אבל זה מה שקרה. את הקולות שלו הוא לא לוקח מהליכוד, הליכוד התחזק מאז שהוא עזב, או שמר על יציבות, בוודאי לא נחלש, על פי כל הסקרים. מי שנחלש, אלה כחול לבן, ליברמן, לפיד, זאת אומרת רק מחנה רק לא ביבי, קיבל כאן עוד מפלגה בתוך המחנה הזה, ואני חושב שבעניין הזה אנחנו מאוד מאוד אופטימיים, כי זה אומר שה מחנה הלאומי למעשה שומר על הומוגניות ועל לכידות. למה משכתם את הבקשה להכריז על יפעת שאשא ביטון כח"כית פורשת? אין לי מושג, אני כמוך שמעתי על כך בתקשורת, זה עניינים של אחת מוועדות הכנסת שעסקה בכך, לא מכיר את הנושא.
כן, אז אולי כן נדבר קצת על מפלגתו של גדעון סער אל מול זו של נפתלי בנט, או הטקטיקה של לא נשב עם נתניהו בכל הכוח של סער, ובנט שמשאיר את כל האופציות פתוחות, איזו טקטיקה עדיפה בעיניכם? קודם כל, אני חושב שנפתלי בנט פועל בחוכמה, הוא לא מצטרף למחרימים, לאלה שלמעשה נותנים לעצמם אולטימטום, ולמעשה מקטינים את מרחב התמרון של עצמם. זה מה שקרה לכחול לבן עד שהם התפקחו והלכו עם הליכוד. זה מה שקרה לאמיר פרץ, שהוריד את השפם, אבל בסוף היה חייב לעשות שינוי. זה מה שקרה לאוזר בשעתו ולהנדל, שגם אמרו אותם דברים ובסוף חזרו בהם. כך שכאן נפתלי בנט כנראה למד את ניסיון העבר ולא חוזר על המשגים של אחרים. מעניין אותי לשאול אותך, בתור שר ההתיישבות, מחר צפויה להיערך איזושהי הפגנת מחאה של אנשי ההתיישבות בדרישה להסדיר את ההתיישבות הצעירה. איפה הדברים האלו עומדים עכשיו? קודם כל הם צודקים ב-100%. יש פה דבר מחפיר. אני הגעתי להסכמה יחד עם השר מיכאל ביטון על בסיס הוראה של ראש הממשלה, והשר ביטון ייצג את השר גנץ במסע ומתן הזה, או הייתי אומר דיאלוג חיובי, והגענו לרשימה של 46 יישובים שבהם יש אלפי משפחות של מתיישבים שזכאים לקבל מרקם חיים, תנאי חיים בסיסיים. והנה ברגע האחרון השר גנץ, כנראה מתוך לחצים פוליטיים, ממש בצורה שאין לה הסבר ואין לה הצדקה. אני חושב שהם לא רצו שההסדרה של ההתיישבויות הבדואיות יעברו יחד עם ההתיישבות הצעירה. לא, לפני, אני מדבר לפני כן. כן. שבועיים לפני כן, לפני שהנושא של הבדואים בכלל עלה לסדר היום, השר גנץ משך את המסמך ההסכמות ביני לבין השר ביטון. עד הרגע הזה הוא לא חזר בו, ואני חושב שצריך באמת להפגין ולזעוק לשר גנץ. אתה חי בראש העין, לך יש אינטרנט, לך יש ביוב, לך יש מים, לך יש חשמל. למה אין את זה לאלפי תושבים ביהודה ושומרון? אם אתה חושב שהם פורעי חוק, תעצור אותם, תפנה אותם. אבל אם אתה לא חושב שהם פורעי חוק, איך אתה מעיז ללכת לביתך כשאתה כן. יודע שאלפי אנשים אחרים לא נהנים מתשתיות זהות לשלך. ואולי גם זו ההזדמנות לעשות את זה לפני שאתה יודע, חלון ההזדמנויות נסגר עם חילופי הממשל שם בארצות הברית. נכון. אבל השר גנץ לא מאפשר להעלות את זה לסדר היום, ויש לו את הסמכות לעשות את זה על פי החוק לצערנו, החוק של ממשלת הרוטציה שהעברנו, ועכשיו הוא עושה שימוש לא מכובד בסמכות הזו, למנוע מאיתנו להביא לתשתיות בסיסיות לאלפי אנשים שהם חלוצים, שאני גאה בהם, תומך בהם, מצדיע להם, ואכן אני אתייצב במפגן המחאה שהם הולכים לקיים החל ממחר. כן, אנחנו נמשיך ונעקוב. השר צחי הנגבי, תודה רבה לך על הרעיון הזה. תודה. תודה רבה לך. לעניין הבא, זרם העלייה לישראל נמשך למרות משבר הקורונה. על פי נתוני הסוכנות היהודית לסיכום 2020, במהלך השנה החולפת עלו ארצה למעלה מ-20 אלף עולים חדשים מכ-70 מדינות ברחבי הגלובוס, ומצטרף לנו עכשיו שי פלבר, ראש מחלקת העלייה של הסוכנות היהודית. שלום, ערב טוב. ערב טוב לך, תודה רבה. ספר לנו על הנתונים המרשימים הללו בשנת קורונה. תראי, שהתחילה הקורונה באזור חודש מרץ, ועם כל הסגרים שהתחלנו והבידודים ועולם הטיסות, לא הבנו לאיפה הדבר הזה הולך ואיך זה ישפיע על העלייה. ונכון שבחודש מרץ וקצת אחר כך ראינו קצת ירידה בעולים, אבל מחודש מאי, סדר גודל, פתאום ראינו כמות גדולה של פתיחות תיקים מכל העולם, ואמרנו בואו נראה אם זה מגמה או אירוע חד פעמי. ואני מאוד שמח לבשר שכשאתם מסתכלים על נתונים, עד סוף השנה הזו, זה לא אירוע חד פעמי. אז אם יש משהו טוב שיצא מהקורונה, עם כל הצער שבה, זה העובדה שיותר יהודים רוצים לעלות לישראל ולקבוע בית ביתם. כן, יכול להיות שבאיזשהו מקום, גם גורמי הדחיפה, מה שנקרא, בארצות המוצא של העולים, האנטישמיות הגואה, האובדן הפרנסה, גם אלה למעשה דחפו אותם לרצות כן. לעלות סוף סוף לישראל? תמיד יש גורמי משיכה וגורמי דחיפה, אין ספק שהקורונה הוא אירוע דחיפה מאוד משמעותי. אנחנו מזהים מספר סיבות.
ללא ספק המשבר הכלכלי שהרבה קהילות והרבה יהודים נפגעו ממנו, האנטישמיות שהרימה את הראש, מערכת הבריאות הישראלית, ואני רוצה להגיד לך שכשמשווים את מערכת הבריאות הישראלית הציבורית למקומות אחרים בעולם, ודאי יש פה טיפול שהוא הרבה יותר טוב ממקומות אחרים, נשבר פה מחסום פסיכולוגי של הרבה עולים שחששו לעלות קודם מבחינת תעסוקה ומרחק מהמשפחה, פתאום גילו שאפשר לעבוד מרחוק, אפשר לעבוד מהבית ולא משנה באיזה מדינה אתה נמצא. הסיבות הללו למעשה, להבנתנו, גרמו לאנשים שהתלבטו, חשבו על העלייה, בעצם מצאו את ההזדמנות הנכונה לממש אותה, כי בבסיס של העלייה, גם אם יש גורם דחיפה מאוד חזק, חייב שיהיה גורם משיכה. וישראל היא גורם משיכה משמעותי, ובוודאי הציונות, שהיא הבסיס לכל הדבר הזה, והקשר והאהבה לישראל, עומדים בבסיס ההחלטה של האנשים. כן, כשאני מניחה שאחד הדברים שהיו לנגד עיניכם הוא גם המצב הלא פשוט בעצם בקהילות היהודיות שם בתפוצות, אם זה בארצות הברית או באירופה, כי המרקם החברתי באיזשהו מקום הלך לאיבוד, היכולת ללכת לבית הכנסת, ל-JCC, למרכז הקהילתי, כלומר כל אלה עמדו בסכנה, ממש השמירה על הצביון היהודי. הם עמדו בסכנה, ואני חייב להגיד, הם עדיין עומדות בסכנה, בוודאי בקהילות, למשל בדרום אמריקה, שהן מאוד מגובשות, חיות ביחד כמו שתיארת, חיים רוחניים וחברתיים, פתאום נמנע ממך בית הכנסת, נמנע ממך בית הספר היהודי, נמנע ממך כל האירועים החברתיים, ואתה מבין שבישראל אתה כן יכול להרגיש שייך. מה עוד שהחיים היהודיים בתפוצות הם חיים שאתה צריך להשקיע בהם משאבים. אם אתה רוצה חינוך יהודי, זה עולה כסף, נפגעת הכלכלית, בישראל אתה יכול לקבל חינוך יהודי ללא עלות, ואת כל המעטפת הקהילתית, ואני חושב שהדבר הזה מצא חן בהרבה מאוד אנשים שהבינו שעכשיו הקורונה גרמה להם להבין שזו ההזדמנות, כן. גם להתחיל מחדש, מקומות שבהם נפגעו כלכלית למשל, מבינים שהנה עכשיו ישראל יכולה להציע לי אולי עתיד טוב יותר, בתעסוקה כלכלית אחרת, נתון מרתק אני אספר לך, שכמעט 40% גידול במספרי העולים הם אוכלוסיות צעירות, בגילאי 18-35. זאת אומרת שהקהל הצעיר מבין שיש לו פה הזדמנות. מפתיע, באמת מפתיע. ואם דיברת על הקהל הצעיר, נתון מעניין שאתם מפרסמים, שיותר מ-7,000 צעירים מהתפוצות נמצאים עכשיו בתוכניות התנדבות כאלה ואחרות כאן בישראל. נכון, ובראש ובראשונה תוכנית מסע, שאנשים באים לסמסטר ואילך, ולמרות המשבר, וזה בעיניי באמת תופעה מדהימה, בכל המקומות בעולם סגרו את הגבולות, אני כל כך גאה במדינה שלנו, שלא משנה מה, המשיכה את העלייה, המשיכה את ההגעה של משתתפים לתוכניות בישראל, כי זה קשר כל כך משמעותי וחשוב, וטוב שהוא נשמר גם בתקופה הזו, שצעירים יהודים באו לפה להתנדב, ויש פה אגב מאות שבאו להתנדב, הלכו לעבוד במדה בתקופת הקורונה, רופאים שעולים לארץ ורואים את עצמם כחלק מהחזית בנושא הקורונה. הייתה פה הזדמנות להרבה צעירים להביע את הקשר שלהם לישראל בצורה מעשית, ולא רק מתמיכה מרחוק. כן, כן, כשרק ימשיכו וישובו כאן אל הבית, אל ארץ הקודש, שי פלבר, הסוכנות היהודית, תודה רבה לך, תודה. תודה רבה לכם, ערב טוב. ועכשיו אנחנו עם יוזמה מקסימה של בני הנוער מתנועת הצופים, שהחליטו לסייע למבוגרים לקבוע תור לחיסון לקורונה. שלום ליונתן אברג'יל, מדריך בתנועת הצופים. שלום, ערב טוב. ספר לנו על היוזמה המקסימה הזו. היוזמה שלי הגיעה בערך כלפני שבוע. נתקלתי בערך באיזה כתבה שמראה שיש קושי אצל האוכלוסייה הוותיקה בהזמנת תור לחיסון קורונה. רובם, אם לא כולם, בערך לא יודעים לתפעל את האפליקציות של קופות החולים אליהם שייכים, ובמקום זה הם מחכים בין שעה וחצי לשעתיים על הקו כדי לקבוע במקום להשתמש באפליקציות. אז אני וחבריי לבני הנוער, בהובלתי כמובן, עלה לנו סוג של רעיון ש... אנחנו, עכשיו, כשיש סגר כמובן, נוכל בעצם אנחנו לפנות לאותן אוכלוסיות ותיקות ובעצם לעזור להן. מכיוון שאנחנו, דור הגודלים, אפשר להגיד, יודעים לתפעל את האפליקציות האלה. מדהים, מדהים, באמת מדהים. ובעצם איך הם יכולים לפנות אליכם? מה הקונסטלציה? אני מתחיל את הדבר הזה אצלי בעיר. אני והמרכז הבוגר שלי בשבט
פנינו למחלקת החינוך, שתעזרנו להגיע למחלקת הקשישים בעיר, וככה נקבל רשימות של כל הקשישים בעיר, וככה נוכל לפנות לאחד-אחד אפילו, ולשאול אם הוא צריך סיוע, ואיך נוכל לסייע לו. כן, אז אתה באמת מתחיל את זה בעיר יהוד, והמטרה היא בעצם שזה ימשיך בעוד ערים. כשאתה יודע, כל הזמן נשמעת ביקורת איך במהלך השנה הזו בני הנוער מאבדים את עצמם, הולכים לאיבוד בגלל הסגרים והעובדה שאין בית ספר, והנה אנחנו רואים, שומעים על יוזמות מקסימות כאלה שמניעות אתכם לפעולה בעצם, לעזור לאחר, שזה מקסים. נכון. מקסים, מקסים. יונתן אברג'יל, תמשיכו בעשייה הכל כך טובה הזו שלכם שם בצופים. תודה רבה לך. תודה רבה, ערב טוב. הערב ב-10 וחצי, עדן הראל מארחת את ניקי גולדשטיין. בוא נראה קטע מתוך הרעיון. ניקי גולדשטיין התארח אצלי הערב לשיחה מצחיקה, מרגשת על תופעות הלוואי של הקורונה שהובילו לפרידה מאשתו, וגם על השנה בה הוא למד לאהוב את עצמו באמת. הנה קטע קטן מהרעיון המלא שישודר הערב ב-10 וחצי. זה דבר עצוב, אני מאוד מאוד אוהב אותה. אני מאמין שאנחנו נהיה חברים טובים. אני מאמין שכל דבר לטובה. אז מה אני אעשה את שלו? אני כרגע, אני בעצמי עוד לא יודע מה אני עובר, אני נורא טכני כרגע. זה, את יודעת, יש דברים נורא טכניים בפרידה שהם... היא גם ניהלה אותך, זה גם... זה נורא... גם עסקי, להיפרד עסקי. גם עסקי ניהלה אותי, וגם אישי, וגם אישי, והניהול המקצועי, את יודעת, מתערבב עם האישי, את יודעת, זה הכל מתערבב, כי אנחנו זוג. וזה היה גם too much, גם לה, אני חושב, וגם לי. וביחד החלטנו בהחלטה מאוד בוגרת, ולנסות להפריד את זה. שיתפתם את זה גם ברשתות? רצינו ששיתפנו את זה יחד ברשתות, כי רצינו אנחנו לשלוט בדברים האלה, כי את מכירה את העולם הזה. ישר יש שמועות ודברים, וישר עושים ממכם, את יודעת, דברים שאני שומע ברחוב ואני צוחק. וגם יש לנו ילדים, ועשינו את זה יחד, אני חושב שזו החלטה מאוד נכונה, הפוסט שפרסמנו. ואני באמת, אני מאחל לה באמת טוב, וגם לי, ואנחנו נהיה ביחד, יש לנו, ברוך השם, שני אוצרות בבית, גיא ואור אריה. ואנחנו נהיה תמיד קשורים יחד. אז הערב ב-10 וחצי, לפני סיום, אנחנו עם תחזית מזג האוויר. יוסיף להיות יבש מאוד בשל הרוח המזרחית, עד תחילת השבוע הבא יהיה יבש, נעים ביום וקר בלילה, לא צפוי גשם, עד תחילת שבוע הבא. זהו, אנחנו סיימנו מיד אחרינו מבזק החדשות, ואחר כך שמעון ריקלין, המשך צפייה נעימה ולהתראות.